השליש האחרון של כיתה א'. סביבות מים, אתה תהיה בן 7. אתה בחוברת שיעור, בעמוד 85. אבי, אתה מצלם? בלי שמות, טוב. רגע, אבל מתחיל באלף. לא, 5 אותיות. מה לעשות? די, עכשיו רגע, אבי, אתה מצלם ואחר כך אנחנו לפעם. יאללה, קדימה, יש לכם 5 דקות. התחיל מרגע זה, קדימה. איך היה באליפות? אתה היית איתו. זה ניתוח, זה פוסט פקטור. איך נהנית באליפות? לא. מה קרה? הפסדתי. רק נכנסתי לזירה, ישר הילד הזה, הבאר שבעי הזה, העיף אותי החוצה, 2 שניות, למרות שכל כך הרבה התאמנתי, וכלום, עשיתי את הפומסה 14, ולא עבד. סחת בנועה, איפה את? נועה, בואי רגע, נועה! לך לאמא. לך לאמא. יש בזה ילד עם בעיה, יש פה משהו שקשור אליי. רגע, אבא צריך כמה לעשות קפה. זה יעבור! רוצה מפלה? יש לי דודים בעיה. בוא נאכל. נו לה ילד להתבטא. אתה יודע שגם אני פעם הייתי בכיתה... די. אתה יודע שהייתי פעם בכיתה א', ואבא שלי לקח אותי לאליפות. אני הייתי שחיתי, ואיך שקפצנו למים, שחיתי ופגעתי במצופים ולא גמרתי את האליפות. נורא הייתי עצוב. אבל אחר כך באליפות הבאה, בגלל שהתאמנתי כל הזמן, וכל הזמן עשיתי, בסוף הצלחתי להגיע למקום ראשון. אבל אתה יודע איך כשיצאתי החוצה ראיתי שאלכס היה מאוד מאוכזב. הוא היה מאוכזב או שהוא... ראיתי שהוא קיווה מאוד. כל הילדים חשבו שאני אקבל את אחד המקומות הראשונים. והעיפו אותי בשנייה הראשונה, לא עשיתי כלום, סתם גם נסענו את כל הדרך הזאת. סתם התאמנתי כל כך, וכלום לא... זה לא היה שווה. תראה, מה שחשוב זה שאתה התאמנת, הגעת לאליפות הזו. יש ילדים שבכלל לא באליפות, שהם בכלל לא יודעים טקוונדו. אתה לפחות יודע טקוונדו, אז נכון. טקוונדו. אתה לפחות יודע טקוונדו, אתה לא הצלחת הפעם הזאת, אבל אתה תצליח פעם הבאה. תצליח פעם הבאה. די, נו. נו, שתנהל את זה, אני פרשתי. אני תרוץ יצורה. תכף יש דלקת, לא חברים. אתה חזק, ואתה תצליח, אתה טוב, אתה טוב. עובדה שאלכס חושב שאתה טוב. עובדה שאלכס חושב שאתה טוב, והילדים האחרים חושבים שאתה טוב. וזה שהפסדת, זה לא אומר שאתה לא טוב, זה רק אומר שכרגע הפסדת. בתחרות הזאת הפסדת. אבל זה לא אומר שאתה לא טוב. עלק, יא אבא. יש גם מנופים שם בסיגים. מה העניינים? לא, בסדר. 10. למה היא הלכה? דבר ראשון שאני משפט טוב. לא, יכל לעשות פתאום. בוא נדבר על זה רגע. תודה רבה למשתתפים.